לא להרביץ, לא להרביץ. תודה, תודה. אתה רוצה לנשק את אינגול? אתה רוצה לתת נשיקה לאינגול? אוי, זה דבר. מעניין מאיפה היא למדה את זה. עוד קיש אתה אוכל, עומרי. הקיש טעים? מה קרה? הנה, אמא שלך לך בשיער, לולי. נערבלת קרן. יש לה פה חתיכות של תפוח או משהו בין השומנים ברגליים. Clear what kind of future is set up. I would say it's unclear.